המשחק של רויאל. רק שכל הכוונה שלו לקח את הרויאל. ככה אני משחק את זה. נוחת על החללית. מקווה שיש ג'טפק בצד. לוקח טבע למעלה. עוד שתי טבעות למטה. בואו נראה אם האלגוריתם הזה יעבוד. כל המטרה כאן זה רויאל. נשחק זהיר, נשחק כמו שצריך. והארסנל יהיה שני SMG, אחד AR, שילד והג'טפק. הנה, כבר בא איתי עוד מישהו, איזה כיף. עוד שניים יש פה, אז ניקח רק את הג'טפק. נעוף. שוב, כל המטרה זה רויאל. פרקורים או שמרקורים, נשחק, פרקטי, נעביר רויאל למטרה. סטרום שילד. פשוט גם זה בכלל לא לעניין, הוא לא טוב. יש לו פלאשים. נעלה ל-100. טוב, העלות שלי כרגע הוא פח אשפה. גם המוזיקה ברדיו כרגע הוא פח אשפה. איך אפשר טוב ליפול? מקווה שנוציא משהו טוב מהמים. הייתי רוצה לשחק כזה נחמד, אולי הייתי לוקח את הסנייפר, נסה לעלות על איזה עץ, נמצא לי זה, אבל אנחנו משחקים בשביל רויאל עכשיו. זה נשק טוב. זה דווקא נשק טוב. כל השוטגנים הכי טוב. וואה, זה גם טוב את זה. וואה, איזה יופי. איזה יופי. עכשיו רק יהיה טוב אם צריך. שני דרום שוטגנים. נחמד מאוד. אולי אני אקח את זה. אני שונא את זה. אני שונא ששמנו את הטרגט.
יש לוט הוגן. זה אפילו שאתה מספק רויאל ומצרים את זה. בוא נראה. זה... לא קשור. עוד תיבות. גם כשאני רוצה SMG, לא רוצה את הסרטן הבא. צריך לצא משהו טוב. מה זה? זה אני לוקח במקום השרטן. בוודאות. יפה טובה. הטרמל הזה לא רואה אותו. תיבות קצת. זה היה ממש טוב. דברים טובים, זה יכול להיות טוב, אבל יש לי משהו כאן. ממש טוב, שלא נדע למה לתת את הגבון בין הרוח, עם הרכב. אז נקבל את חרבות. אוקיי, אני הולך לחיות את זה שם. שם אף אחד לא יכול לגעת בך. קטע כזה בג במשחק. יש כמה שירותים שאתה נכנס אליהם. אי אפשר להרוס לך אותם. וגם, כמובן שם לחלוטין. זה שאף אחד לא יכול לגעת אותו הזה. כמה שפחות רחבים יותר טובים, כמה שפחות שכלים.
הגזמת. הגזמת אח שלי. זה מצב באנד גיים עוד לא יצא לי. יש לי ממש יושב עליי. בוא נראה איך זה ילך. הוא יודע שהוא באי גראונד, הוא לא רוצה לפספס את זה. מבחינתי להפסיד את המשחק, צריך לא להפסיד לו. אין לי בעיה למות מהזון, רק שהוא לא ינצח אותי. אין מצב שאני מביא לו ניצחון, אין מצב. זה דרם שוטגן, אני רואה. העלות שלי עוד לא, אתה לא תיקח. אתה לא עבד כל כך. עוד שזה כזה טמבל. השני, הלוואי, הלוואי תיקח. יופי, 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 פיקס, אח שלי, פיקס. תיקח אותו. מגיע לך כל כך, איזה יופי. איזה יופי. עונה מקום שלישי, אבל נהניתי.